לא בבית ספרנו. כל החברים של אביה עלו יחד לתיכון בית הספר ההמשך העל יסודי בקבוצת יבנה, אבל רק אותם מסרבים לקבל. הכתבה של איציק זוארץ. כלומר, אימן מתבשר, אבל... אבל אין להם בשביל מחקרים. השעה 10 בבוקר זה הזמן שכל החברים של אביה סרור יושבים בכיתה, אבל היא יושבת כבר כמעט חודשיים בבית ולא הולכת לבית הספר. אני בטוחה שנעבור ביחד כולם, וכאילו כמו תמיד, כמו מכיתה לפני תמיד ביחד. בשנה שעברה סיימה אביה את כיתה ט' בבית הספר דעת בקיבוץ סעד, ובסוף החופש הגדול עברו כל חבריה לכיתה לתיכון קבוצת יבנה, התיכון שקולט בכל שנה את תלמידי בית הספר שבסעד, אבל את אביה השאירו בחוץ. היא היחידה שלא התקבלה. אם היא למדה איתה מכיתה א' עד כיתה ת', איזה סיבה ואיזה מצפון יש להוציא ילדה, פשוט לקחת אותה ולהגיד לה, הנה, בכיתה י' לכי תתמודדי בבית ספר אחר, תשתלבי בחברה אחרת. בית הספר בקבוצת יבנה טוען שאזור הרישום לא מתאים ושהישגיה הלימודיים לא מספיקים. הקשיים בלימודים שאביה מתמודדת איתם כבר מכיתה א' לא מעניינים את בית הספר החדש. והיא נאלצת להיפרד מהחברים שהיו איתה במשך 9 שנים. אתמול הלא האחרון כאילו שקיבלנו, זה היה כאילו כמו פיצוץ כזה. באיזשהו מקום גם עשו אותי קצת, הפחיתו מהערך שלי. עשו אותי ממש, הורידו ממני כאילו. אני כל הזמן טוענת, מה הבעיה שלהם לקבל אותי? באמת, זה ילדה עם רגישות מיוחדת, זה לא משהו. זה פשוט לקחת אותה ולרסק אותה ולהוריד לה את כל החשק. אחרי כמה ערעורים שנדחו, אביה, כאמור, ממשיכה לשבת בבית, צוברת פערים גדולים בחומר הלימוד, וקרובה לנשירה מוחלטת מהלימודים. בבית הספר שבקבוצת יבנה ממשיכים להתעקש, לא נקבל את אביה על הלימודים. אפילו טיפ טיפונת של חמלה, אין.